שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, לפני כל דבר אחר, שידור אחד של חסות, בבקשה. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי, זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח. שוב שלום לכם, אורחנו הבוקר מנחם הורוביץ, איש הצפון, איש קריית שמונה, אבל לפני כן עניין אחד. האנטישמיות בעולם היא ענקית, הלחץ על היהודים גדול, אנחנו בשידור החי שאנחנו נקיים היום במשך היום, גם נקדיש לזה זמן. ואנחנו בערוץ החלטנו לתת מענה לדבר הזה, לתת מענה ליהודי העולם, לתת מענה לאותם גויים שבעדנו. אנחנו מדבבים שורה ארוכה של תוכניות שלנו, עניין יקר מאוד, ולשם זה אנחנו פונים עליכם, אנא עזרו לנו, זה גיוס המונים, אנחנו מבקשים, עזרו לנו בתרומתכם כל תרומה, ואציין את העובדה הבאה. כל התרומות, כולן ב100% במלואן, הן קודש לפרויקט הזה, דיבוב התוכניות שלנו, של החזית היהודית להסברה בינלאומית. זהו זה, פרטים כאן מתחת לנגן, ועכשיו אליך מנחם, בוקר טוב. מנחם, בוא נעבור לעניין הביטחוני, תן תיאור, מה באמת קורה בינינו לבינם, מלחמה בעצימות כבר החלה? אתה מדבר איתי על חיזבאללה. בעצימות נמוכה, כן, כן, כן. אתה מדבר איתי על לבנון, תראה. ב-78 היה המבצע הראשון, כמו שאמרתי לך, שאני סיקרתי, נקרא מבצע ליטני. ואז הגענו לשנת 81. ב-81 קיבל החלטה אריאל שרון, הייתה נקראת מלחמת שלום הגליל. למרות שזאת לא היה לשלום הגליל, זו הייתה מלחמה לשלום קריית שמונה ויישובי אותם יישובים עד היום. מי שזוכר את ההיסטוריה, בשנת 81 לא ירו על טבריה ועל צפת ועל חדרה וחיפה ועל כרמיאל, כמו שהיה ב-2006 מלחמת לבנון השנייה. אריאל שרון קיבל החלטה שכדי להגן על תושבי קריית שמונה, נכנסים פנימה. אמרו 20 קילומטר, סיפרו 40 קילומטרים, מצאנו את עצמנו בביירות, מנסים לשנות סדרי בראשית בביירות, ובכביש ביירות דמשק, ובאמת עד שיצאנו בשנת 2000, ואז גם לא יצאנו בשנת 2000, ברחנו בשנת 2000 מלבנון, ואז חטפו 3 חיילים בארדוב, אחרי זה חטפו 2 חיילים. בפעם הראשונה בתולדות הסכסוך הישראלי-לבנוני, בפעם הראשונה ולא יעזור כלום, שחסן נסראללה אמר, רבותיי, היהודים השתגעו. אם הייתי יודע שזאת תהיה התגובה שלהם על חטיפת 2 החיילים, לא הייתי חוטף אותם, אני אמרתי לתחייה, תקשיבי לי, אנחנו נכנסים לתקופה ארוכה מאוד של שקט, זה יחזיק 17 שנים, שזה המון, כן, בעולם הזה שלנו, בסכסוך הישראלי-לבנוני. אם מדינת ישראל תבין, שהסיבה שהחיזבאללה לא יורה כי הוא מפחד מתגובה צבאית קשה, ותגובה צבאית קשה זה לא כוח ארדואן, וזה לא אותם עמדות. אין חשמל בישראל, או יורים מאות רקטות לעבר ישראל, תחנת הכוח בביירות מפסיקה לפעול, החיזבאללה לא יפתח במערכה כוללת כנגד מדינת ישראל, כי הוא מרגיש, והוא גם אומר, אני מגן על האוכלוסייה הלבנונית. ואם אני אפתיע אותך, שאם היית עושה עכשיו סקר בקרב תושבי לבנון, 80% מהם לא רוצים את המלחמה הזאת. הם רואים מה קורה בעזה, הם רואים מה קורה בשטחי יהודה ושומרון, הם רוצים שקט ורוגע, הם לא רוצים את המלחמה הזאת. אני אומר, אם ישראל תהיה מספיק ברורה אל מול הממשל הלבנוני, אל מול האוכלוסייה הלבנונית, שדין עזה כדין ביירות, חיזבאללה לא יפתח במערכה כוללת, ולצערנו הרב, אנחנו בקריית שמונה ובשלום וביישובים האלה של 2-3 קילומטרים, נמשיך מה שנקרא לספוג את הזעם של החיזבאללה על מה שקורה היום ברצועת עזה. והאם מדינת ישראל מספיק ברורה? תראה, אני לא, נכון לעכשיו, אין לי את הדוחות המודיעיניים, מה הביאו לחיזבאללה. אתה שואל אותי, העובדה שב5 שבועות האחרונים הוא נמנע, נכון לרגע זה, ברוך השם, לפתוח במערכה כוללת, כלומר לראות מאות רקטות אל עבר יעדים בעומק השטח הישראלי, הוא כנראה מבין שהתגובה הישראלית לא תהיה, מה שכבר אמרתי 10,000 פעמים,
צה"ל השיב אש לעבר מקורות הירי, היה כזה משפט שכל יום אני אומר אותו זה, אלא מרכז ביירות עולה באש, זה כבר צלילים אחרים, זו כבר תגובה אחרת, ואני מאמין שחסן נסראללה יודע את זה. באומרך חסן נסראללה יודע, ובכל זאת הוא מלחמה בעצימות נמוכה, נקרא לזה, אבל זו כבר מלחמה ממש. איך אתה מסביר את שני הכתבים? מצד אחד כותב, לא רוצה מלחמה כוללת, כי אני יודע מה יהיה גורלי. מצד שני, בוא נשחק עם הישראלים קצת על אש נמוכה. וזה מה שאגב קורה, תראה, אני רוצה לספר לך. במשך שנים, מי שניהל את החיים שלי, ואני אומר משהו מאוד קשה, זה חסן נסראללה. מה זאת אומרת? היו, מי כמוך זוכר את ההיסטוריה, היו בלבנון לא רק, בוא נאמר, כוחות צה"ל, היו בלבנון גם במשך תקופה ארוכה מאוד, מה שנקרא אנשי צבא דרום לבנון. נכון. ואנשי צבא דרום לבנון, מדי פעם היו יורים לעבר מטרות הירי. היו יושבים, נגיד, במוצב במרג'יון. ראו מישהו שיורה עליהם במרחק של 2 קילומטר, ירו לעבר אותה מטרה, והרגו בשוגג חקלאי לבנוני באזור נבטיה, אוקיי? יפה. חסן נסראללה רבע שעה לאחר מכן היה מופיע בטלוויזיה והיה מודיע. ישראל, הוא לא הכיר בצד"ל, ישראל הרגה אזרח לבנוני חף מפשע. בשבילו, רק להבין אותך, מנחם, עבורו צד"ל היה חלק מצה"ל? ככה הוא התייחס לזה? ברור, הוא לא הכיר בצד"ל, ברור, זה לא עניין אותו מי ירה. חד משמעית. ואז, אחרי שעה וחצי, היו נוחתות במרכז קריית שמונה 6-8 קטיושות. בשעה וחצי האלה, או שאני הייתי נכנס למקלט עם המשפחה, או ששים לב, הייתי נוסע 3 קילומטר מזרחית לקריית שמונה, מי שכמוך מכיר נגיד קיבוץ שמיר, או 2 קילומטרים דרומה, בין צומת גומה לצומת כוח, מי שמהצופים והמאזינים ימכיר, הייתי שם יכול לשבת בתוך המכונית 1.25 שעות, והייתי רואה איך שמרססים את קריית שמונה בקטיושות. מה קרה בשבוע שעבר? אותו דבר? הם ירו טיל נ"ט לעבר מסעית צבאית שנעה בגבול הצפון, והרגה, כתוצאה מכך נהרג תושב קריית שמונה. צה"ל השיב אש לעבר מקורות הירי, והם טוענים שהרגנו 3 ילדים לבנונים. כשאני שמעתי את זה באולפן, אמרתי, רבותיי, 1.25 שעות, קריית שמונה חוטפת 6-8 רקטות. טעיתי. זה קרה אחרי 58 דקות, לא 1.25 שעות. אגב, בנאום שלו ביום שישי אמר חסן נסראללה, אתם הרגתם ילדים לבנונים, אני יריתי לעבר קריית שמונה. זה דבר שהוא לא נתפס, אבל זה קורה. הוא מנהל לנו את החיים. נקודה. אני עכשיו בקריית שמונה שומע שנפגעו ילדים, לא משנה אם זה נכון או לא נכון, נפגעו ילדים או אזרחים בלבנון, אני יודע שאחרי 1.25 שעות, במשך שנות דור, היו מפגיזים את קריית שמונה בקטיושות. נקודה. מנחם, מה נאחל לעם ישראל? ולקריית שמונה כמובן בתוכם. אני מאמין שהחמאס בסופו של מצב, בסוף המלחמה הזאת, אני לא יודע אם אנחנו נמוטט את החמאס. אבל דבר אחד, ברגע שמנהיגי החמאס והמנהיגים הערביים יגידו, היהודים השתגעו, זה מה שאמר ב-2006 חסן נסראללה. הוא אמר, מה זה, היהודים השתגעו להרוס לנו את מרכז ביירות? ברגע שהם יגידו שהיהודים השתגעו, יהיה כאן שקט. וכמדומני שלאט לאט קשה להם, הם יאמרו את זה. וכאשר הם יאמרו את זה, השקט יחזור גם לדרום, אני מקווה גם לצפון, והפעם הבאה שאתה תארח אותי בתוכנית החשובה שלך, אנחנו נדבר, לדוגמה, על גובה השלג ברכבל העליון בחרמון, ועל מפלס הכנרת, 2 תופעות טבע שנמצאתי, לא משנה נכונות לא נכונות, זה ההיסטוריה תוכיח, ונוכל לחייר בעזרת השם לעוד הרבה מאוד שנים טובות. אמן ואמן. מנחם הורוביץ היקר, איש קריית שמונה, וכרגע צריך לומר פליט בארצנו. מנחם הורוביץ, תודה רבה לך מעומק ליבי. שא ברכה ותודה שהערכתם אותי. תודה רבה. חן לך, שלום.
הערוץ שלנו פורץ גבולות, הגבולות הן בחזית היהודית להסברה, הסברה בינלאומית. המטרה שלנו היא להפיץ את התכנים שלנו בקרב גם היהודים וגם הגויים, הגויים אוהבי ישראל, וזאת אנחנו עושים באמצעות דיבוב התוכניות שלנו, ובזאת אנחנו מנסים להביא אותם לתוך הקהילה הבינלאומית וכמובן הקהילה היהודית. מבצע שעולה המון. ההוצאה ענקית, ואנחנו פותחים בהתרמה המונית, ואני מזמין אתכם לתמוך במפעל הזה. זהו, אנחנו נודה לכם, רק הערה קטנה אחת. כל הסכום כולו שיתרם במלואו לטובת המפעל הזה של התרגום של החזית היהודית להסברה בינלאומית. זהו, זה תודה רבה, שלום ולהתראות. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.